היי לכולן, ותודה שחזרתן לצפות בעוד סרטון שלי. אני מקווה שעדיין לא נמאס לכן לראות אותי עם כמות הסרטונים שאני מעלה, אבל האמת שהיום זה סרטון ממש כיפי, זה אחד מהסרטונים שאני הכי אוהבת לצלם בכל תחילת עונה, וזה סרטון הטרנדים. בעיקרון סתיו כבר התחיל רשמית, למרות שאנחנו לא ממש מרגישות את זה עדיין, כי די חם. כאילו בעיקר השנה אני מרגישה שיותר חם מבדרך כלל, אבל אולי אחרי הסגר כבר התקרר טיפה ואפשר יהיה לשים ג'קטים, ואני פה עם ג'קט במסגר. אני מסרבת לקבל את העובדה ש-30 מעלות בחוץ, אם לא יותר, אבל אני פה וכיף לי. האמת שהשנה אני אוהבת את רוב הטרנדים, כמובן שלא צריך להתלבש רק לפי טרנדים וכאלה, אבל אני תמיד אומרת שנגיד 80% מהארון צריך להיות בסיס טוב, צבעים טובים שככה מתאימים אחד עם השני, וה-20% הנותרים אפשר באמת לשחק עם זה, עם כל מיני פריטים יותר מיוחדים, טרנדים, וככה לשלב ולעשות ארון מעניין וכיפי. אז יאללה, פחות חפירות, בואו נתחיל. אתן אולי תשמחו לשמוע שהרבה מהטרנדים ממשיכים איתנו משנה שעברה, אז יכול להיות שככה חלק מהדברים כבר יש לכן בארון. אז נתחיל מהטרנד הראשון שממשיך איתנו משנה שעברה, והאמת די קשה לי לקרוא לו טרנד, כי זה אור או דמוי אור, זה משהו שתמיד רלוונטי, אבל העונה אנחנו נראה אותו קצת יותר בג'קטים, במכופתרות, בחציות, במכנסיים, והצבע הכי בולט של האור יהיה הצבע החום דווקא, לא השחור הקלאסי, מלא מלא חום. כבר באמת ראיתי גם בזרה, במנגו, בסטרדיבריוס, מכנסיים, ג'קטים, כאילו מלא מלא אור חום. האמת שזה טרנד מהמם בעיניי. בנוסף לאור נראה הרבה לקה, זה ככה קצת יותר לנועזות שבינינו, אני פחות מתחברת לטרנד הזה, במיוחד כשהוא בא בצבעים זועקים, ואנחנו כן נראה צבעים זועקים מהלקה, אבל זה מרגיש לי כמו משהו קצת יותר טרנדי, שיחלוף יותר מהר מהאור, אז לא הייתי ממהרת למלא את כל הארון שלי בלקה. נמשיך לטרנד הבא שככה ממשיך איתנו מהקיץ, מהאביב, וזה הטופים, הרבה טופים עם תחרה, טופים עם בד סרוג, מאוד טרנדי לשים את זה עם איזה בלייזר מעל. אני מודה שכשקר, הדבר האחרון שמעניין אותי, זה לשים עכשיו טופ, זה מאוד יפה בעיניי, אבל פחות פרקטי. אני יודעת שברגע האמת אני לא אלבש את זה, אז האמת שאליי הטרנד הזה פחות רלוונטי, אבל תדעו שאם יש לכם כמה טופים משנה שעברה, לא לזרוק, מהקיץ, להשאיר, זה עדיין רלוונטי. ונמשיך לטרנד הבא שהוא אחד מהאהובים עליי העונה, וזה וסטים, וסטים סרוגים כאלה גדולים. זה לא בהכרח צריך להיות וסט גדול, אבל זה מה שאני ממש אוהבת, וסטים גדולים. ראיתם גם בעול האחרון שלי מזאפול שהתחדשתי כבר בווסט, ואני חייבת עוד אחד בצבע בז'. ראיתי אחד במנגו, מושלם מושלם מושלם, ואני אקפיץ לכם פה תמונה. באמת הוא כל כך משדרג את הלוק, לשים את זה עם מכופתרת מתחת, עם שריג איזשהו שהוא מתאים בצבעים, ותכלס רעיון מגניב זה לעבור על שריגים ישנים שיש לנו בארון, ואולי לתת להם חיים חדשים במקום לזרוק ולהעיף. לקחת לתופרת ופשוט לגזור את השרוולים, יכול לצאת מזה אחלה וסט. אני בהחלט אעבור על השריגים בארון שלי, יכול להיות שיהיה לי שם איזה מציאה. ונמשיך לטרנד הבא שגם ממשיך איתנו מהעונה הקודמת, וזה שרוולים נפוחים. ובאמת בקיץ ראינו את זה הרבה בחולצות רגילות, מכופתרות, אבל החורף אנחנו נראה את זה גם במעילים, בג'קטים, בשמלות, כאילו הרבה יותר אופציות עם השרוולים הנפוחים. אני מתה על הטרנד הזה, אהבתי אותו גם בקיץ, אני ממשיכה לאהוב אותו גם בחורף, ואני בטוח התחדש לי בכמה פריטים עם שרוולים נפוחים. כך משדרג ונותן באמת איזשהו טוויסט מעניין לאוטפיט, במקום שהחולצה המכופתרת הלבנה תהיה פשוטה, אז יש לה שרוולים נפוחים, וזה ישר ככה נותן איזה עניין. עוד טרנד שממשיך איתנו זה חליפות בצבע תואם, בעצם שגם המכנסיים, גם החולצה, הפוך, גם המכנסיים וגם החולצה באותו צבע. החליפה יכולה להיות גם עם מכנסיים, גם עם חצאית. מאוד הולך עכשיו החליפות של השלושה חלקים, בעצם שיש גם את הווסט מתחת, ג'קט וחלק תחתון. כמובן גם עם ברמודה, שזה ככה יותר לסתיו, פחות לחורף, לפני שככה מתחיל להיות ממש קר. ונעבור לדבר האהוב עליי, ג'קטים. באמת, הג'קטים, המעילים שנראה, זה מעילים מאוד אוברסייז, מעילים גדולים, בלייזרים עם כתפיים כאלה גדולות, כמו שיש לי פה בבלייזר, מעילי טראנץ' כמו שקניתי בזרה עכשיו ב-119 שקל. תקשיבו, זאת הקנייה הכי טובה שעשיתי, ובאמת אני חולת מעילים, חולת אוברסייז. זה דברים שלא באמת יוצאים מהאופנה. מעיל טראנץ' או מעיל בצבע קאמל אוברסייז הוא לא יצא מהאופנה. אתן יכולות באמת להשקיע, לקנות, ותדעו שזה תמיד יהיה רלוונטי, פשוט העונה אנחנו נראה את זה קצת יותר. ובואו נדבר רגע על אדפסים ועל צבעים. באמת מבחינת אדפסים אנחנו נראה הרבה אדפסי חיות, זברה, מנומר,
יותר בצבעים הטבעיים שלו, כי פחות אדפס של זברה בצבעי ורוד וכאלה, יותר אדפס בצבע הטבעי שלו, של החיה. עוד אדפס מאוד מאוד בולט העונה, זה משבצות, באמת, בכל הצבעים, בכל הגדלים, משבצות קטנות, משבצות גדולות. בין אם זה על ג'קטים, על מעילים, על מכופתרות, על חצאיות, אנחנו נראה מלא מלא משבצות. אני בשנה שעברה רכשתי במחלקת גברים בזארה באיזה 120-150 שקלים, מעיל אוברסייז, משבצות, באמת מעיל מעיל, וכנראה שהוא הולך להיות לי מאוד מאוד שימושי העונה. אני מתה על מעילים, באמת, תמיד תחפשו בסוף עונה, במחלקת גברים, במחלקת נשים, תמיד יש מציאות, וזה בדרך כלל רלוונטי לשנה אחרי. אני קניתי שנה שעברה גם את המשבצות, גם מעיל קאמל גדול, אוברסייז, שהכי רלוונטי העונה, המעיל טרנס שאמרתי לכם. אז באמת תנצלו את הסיילים, תקנו חכם, חבל לקנות בתחילת עונה ב-500-600 שקל. מעילים זה דבר יקר, אפילו שזה שימושי, אם אפשר לחסוך אז למה לא. מבחינת הצבעים עצמם, אנחנו נראה מלא בז', קאמל, חום, שמנת, שילוב של כל הצבעים האלה ביחד. בעצם אם אני שמה חולצה שמנת, לשלב את זה עם בז' ועם איזשהו ג'קט קאמל, השילובים האלה אנחנו נראה בכל מקום, וזה הטרנד האהוב עליי. אני מתה על שילובים של בז' ושמנת וכל הצבעים האלה, זה כל כך אני, ואני מבחינתי כל החורף הולכת להיות לבושה ככה. עכשיו שוב, צבעים בז'ים זה לא משהו שיוצא מהאופנה, אבל הפעם אנחנו נראה מלא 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 טוטל לוק של צבעי בז', שזה מושלם. ונמשיך לקטגוריה הבאה, שזה הנעליים. אז קודם כל, באמת אין מישהי שנראה לי פספסה, אבל זה המגפיים השחורות הגדולות, צ'אנקי כאלה, סטייל דוקטור מרטינס, עם ריצ'ראץ', בלי ריצ'ראץ', עם שרוחים, בלי שרוחים, העיקר שזה גדול ושחור. מתה על הטרנד הזה, הזמנתי לי זוג באסוס, את הזוג הזה שהוא מושלם, ואני מחכה שיגיע, אני מקווה שהוא יגיע טוב, ואפשר לשלב אותו בכל כך הרבה סגנונות, גם עם דברים יותר עדינים, ופתאום לשים מגף שהוא יותר גס, בעיניי זה מהמם. ממש באותו סגנון, יש גם את המגפיים הטיפה יותר גבוהות, גם צ'אנקי, אבל עד הברך, זה כבר באמת אמיצות. גם נראה הרבה בנות שמכניסות את המכנסיים בפנים. אני מעדיפה את הנמוכות, אני חושבת שהן מתאימות ממש להכל, והגבוהות צריך לדעת עם מה לשלב. יכול להיות שאני אקנה גם גבוהות, אני לא שוללת, אבל כרגע זמנתי את הנמוכות. ועוד סוג של מגפיים שנראה עכשיו מלא מלא מלא, זה מגפיים גבוהות בצבע לבן, שמנת, בז', שהן טיפה מקופלות כזה. אני אקפיץ פה תמונה שתבינו על מה אני מדברת. גם אותן נראה הרבה עם חצאיות, עם שמלות, עם מכנסיים. זה באמת נראה לי הדבר הכי חם עכשיו, זה והמגפיים השחורות, כאילו הובה בכל ארון של פאשיניסטה, חייבת להזמין לי גם כאלה, יש גם על עקבים, גם שטוח. ממש ממש יפה, אני אף על הטרנד הזה. וזהו להיום, כמובן שיש עוד טרנדים, אני ככה באמת אספתי את הדברים העיקריים שראיתי, ויש יותר דברים של אקססוריז, כמו תיקים, שבאמת עם רצועה קטנה ממשיך איתנו, בעיקר שרשראות גדולות, תכשיטי זהב, שככה גם זה כבר איתנו וזה ממשיך. אז כן, יש עוד טרנדים, אבל זה העיקר, ואני ממש ממש מקווה שנהניתם. ספרו לי בתגובות איזה טרנד אתן הכי אוהבות, האם התחברתן בכלל לכל הטרנדים שדיברתי פה עליהן. כמובן, אם אתן עדיין לא רשמות לערוץ, אני יותר מאשמח שתירשמו, שתשאירו לייק, שתשאירו תגובה, ותספרו לי למטה איזה עוד סרטונים בא לכן לראות. אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ושולחת לכן נשיקות. ביי ביי.